אנחנו בפרק הראשון של גולן VIP. אנחנו בגלל שאתמול היה חנוכה, היה נראה אחרון לחנוכה, והיום חג המולד, אנחנו נראה את ההבדלים בין חנוכה לחג המולד. אוקיי, נראה שאנחנו יהודים בלב, בנשמה. שנייה. אוקיי. כן, אנחנו יהודים. אנחנו יהודים ולא להתבייש בזה אף אחד. מה זה חג המולד בכלל? עושים מזה סיפור ומראש השנה בקושי עושים משהו. יאללה, בחנוכה נותנים לך הדוד, הסבתא של הדוד, הדוד של הסבתא, הכל. נותנים לכם משהו כמו איזה 900 שקל ביום. ביום, סליחה, תיקון, 1,000 שקל ביום. כן, אפשר. וחג המולד, לא נותנים לך מתנה הכל בדולר, שמים קונים עטיפה בהכל בשקל, והכל מעפה. לא, סתם, כאילו, אני לא רוצה להשוויץ יותר מדי, אבל כאילו, קצת קיבלתי, בוא נראה קיבלתי 1,000 שקל נראה לי? יש כאן גם 200, לא לשכוח. כן, קיבלנו מלא. במקסימום ייתנו לכם שעון בין 100 שנה. שמצלצל כמו לא יודעת מה. עוד השוואה. בחג המולד אין שום מאכל. במקסימום יש איזה צ'יזבורגר לא כשר. פו, מה, לא כשר. בחנוכה שלנו, של היהודים, יש דברים משנים. קודם כל יש ספגניות. יש את רולדים. כאילו זה ממש. רולדים זה ספגניות עם שוקולד, בציפוי שוקולד. בפנים ריבת חלב, בפנים זה, בפנים הכל. יאמי. סנטה קלאוס, איזה המצאה מפגרת, באמת, מי ממציא את הזקן הזה שהולך לאיזה מיליארד נוצרים, פור, לא עלינו, הולך לאיזה מיליארד נוצרים, וזה. שלום, אני סנטה קלאוס, אני מוביל לכם אותנו. הנוצרים ממציאים סתם פעמים. חג ההודיה, חג אין להם חגים. בא לי להמציא חג הראשון, עוד שנייה, חג ההמבורגר, חג האם, חג האב, חג התינוק, חג הילד, חג הבן שנה, חג הבן 3, חג הבן 200, הכל יש להם, מטומטמים. מי צריך את החגים האלה? חגים זה אמור להיות מיוחד. שנה. ילדים מטומטמים, חושבים שהם יתנו לסנטה קלאוס מכתב אם יש כזה בכלל, זה יעזור. שלום, אני ילדה קטנה, אני שולחת לסנטה קלאוס מכתב, אני רוצה שיביא לי מוצץ, ובקבוק, ובובה. תסתכלו, זה דורדורן של דאבל. פרסומת סמויה. אנחנו נדבר איתכם עכשיו על לביבות. גם בחנוכה כאילו יש לביבות, אבל יש גם קצת דברים כמו בחג המולד, יש גם קצת דברים לא טובים. למשל, כמו שתקום לפעמים, לביבה חמה ומתוקה. האמת זה ככה. לביבה חמה ומלוכה. אנחנו היינו גולן VIP, נתראה בפרק הבא. ביי ביי.